עוד קודם אנחנו ממשיכים עם מועדון הפודקאסטים שלי, שבו אנחנו ממליצים לכם על פודקאסטים מובחרים במיוחד. היום מתארח אצלנו כוכב ילדים ונוער, המוני ילדים מעריצים אותו, למרות שרובם לא ראו אותו אף פעם, הם רק שמעו אותו. זה היוצר והמגיש, ויוצר ומגיש הפודקאסטים, יובל מלכי, שאחראי בין היתר על הפודקאסט היסטוריה לילדים, זו אגב הדרך המושלמת להעביר נסיעה ארוכה באוטו בלי מסכים. אגב, גם הורים אוהבים את הפודקאסט הזה לא פחות מילדים. אז יובל, מה ההמלצה שלך? שלום דרור. היום אני רוצה להמליץ על פודקאסט בשם הון ומיקרופון של רימון חיית. זה פודקאסט שמספר על העולם הפיננסי ונותן כל מיני טיפים איך להתנהל בעולם הזה מבחינה פיננסית. יש שם כל מיני טיפים על איך לזהות השקעות לא בטוחות, מה לעשות עם הכסף שלכם ועוד הרבה מאוד טיפים. אז אני מאוד ממליץ לשמוע את הון ומיקרופון של רימון חיית ולהפוך לאנשים חכמים יותר מבחינה פיננסית. תודה. תודה רבה, יובל. אחד הטיפים שם זה למה נכון יותר לאכול מצלחות קטנות יותר. מעניין. אנחנו גם מחכים לסדרת הפודקאסטים החדשה שלך, יובל, על עלייתם לארץ של יהודי אתיופיה. ואם לכם יש המלצה על פודקאסט מעולה, ממש מעולה, שאתם מאזינים לו וחושבים שלכולם כדאי, שלחו לנו את ההמלצה שלכם בקטע וידאו, לוואטסאפ, למספר שמופיע פה למטה, 0376763436, ואנחנו נשמח לשדר. עכשיו, לנבחרת הנשית...